ברוכים הבאים לשיעור בנושא חילוק ארוך. אז נשאלת השאלה איך מתבצע החילוק הארוך. אז החילוק מתבצע לפי סדר הספרות. השלמים נרשמים למעלה, ואם יש שארית, פשוט מצמידים אותה לספרה הבאה. בואו נתחיל מדוגמה. 6 חלקי 3 נותן 2. ו-9 חלקי 3 נותן 3. ומכאן ש-69 חלקי 3 יוצא 23. בואו נעבור לדוגמה נוספת. 4 לחלק ל-4 נותן 1. ו-6 לחלק ל-4 גם נותן 1 עם שארית 2. אז מה אני עושה עם השארית? את השארית אני מצמיד לספרה הבאה. ועכשיו אני בודק כמה שווה 28 לחלק ל-4 ושווה 7. ומכאן ש-468 לחלק ל-4 שווה 117. בואו נראה דוגמה נוספת. 2 לחלק ל-9 נותן 0 שלמים, אז אני רושם כאן 0. ועכשיו את הספרה 2 אני אצמיד לספרה 8. ואני אבדוק כמה זה 28 לחלק ל-9. 28 חלקי 9 זה 3 עם שארית 1. את השארית כמובן אני מצמיד לספרה הבאה. יש תלמידים שמתקשים לבצע את פעולות החילוק בצורה הזאת. אז דרך נוספת להגיע לתובנה ש-28 חלקי 9 זה 3 עם שארית 1, זה לעבוד לפי עקרון ההכלה. 9 נכנס בתוך 28 3 פעמים, ואז הגענו עד 27 ונשארת שארית 1. מה עושים עם השארית הזאת? מצמידים אותה לספרה הבאה. 18 לחלק ל-9 נותן 2. ומכאן ש-288 חלקי 9 שווה 32.